מעבר לשריוני, מה שהוא הצליח להעביר זה שהשליטה הפיננסית ובמנגנון של המפלגה ושל כל המנגנון ההתפקדותי עובר לידיים של אבי גבאי. הוא זה שמנהל בפועל והמזכ"ל רק מסייע לו. זה מה שהוא רצה להעביר וזה מה שהוא הצליח להעביר. הכוח מגיע אליו לידיים, ובואו נראה אם באמת הוא יצליח לעשות את זה. אור ישראלי מגני התערוכה, תודה רבה לך, ואנחנו נעבור לכתבה שהכנת היום בנושא. ראש הממשלה וקבוצת הסיינים שלו מעמיקים ועוסקים בלהרחיב את הקרעים בעם ישראל. הם מלמדים את אזרחי ישראל לשנוא אחד את השני. אחרי שכבש באופן מפתיע את המפלגה, גבאי הגיע היום כשבאמתחתו ארגז הכלים לניצחון, כך הוא מכנה את התוכנית שלו. אני תומך בהחלטות שמגיעות לכאן. אני הייתי יושב ראש המפלגה במשך 4 שנים. אם היינו מתעסקים פחות בעצמנו ויותר בציבור, גם היינו במקום עוד יותר טוב מהמקום המצוין שהבאתי את המפלגה. ואני, את מה שעשו לי, לא אעשה למי שהחליף אותי. הסיבה שבחרתי לתמוך באבי גבאי מלכתחילה הייתה ששוכנעתי בזה. שוכנעתי שהוא רציני, שהוא באמת רוצה להיות ראש ממשלה, כמו שלא מזמן לא היה לנו מועמד שבאמת רצה להיות ראש ממשלה והתכוון לזה. וכמו שהוא אומר וצודק, אם הוא נושא באחריות, צריך לתת לו גם את הסמכויות. המתנגד הגדול שלו, מזכ"ל התנועה ערן חרמוני, הזכיר היום לגבאי שיש מנגנון לתנועה שתחתיו הוא צריך לפעול. אני באותם שתי ידיים נאבקתי בשבועות האחרונים בהצעות שחשבתי שהן לא טובות למפלגה, כי כאשר אנחנו עושים חוקה אנחנו לא בוחנים אותה ברגע הנתון. זה לא משנה, זה לא נועד לא לזמן שאבי גבאי הוא יו"ר מפלגה וערן חרמוני מזכ"ל ואתם חברי ועידה. למרות כל אלו, גבאי מנצח ומקבל גיבוי, אך עדיין נתפס כנטע זר במפלגה, דבר שיוצר מצד אחד תקווה לפריצה לקהלים חדשים, מצד שני, חשש מהבלתי ידוע. הכל משתנה, אני לא סגורה, לא מרובעת, אבל אני לא רואה מנהיג. אולי אני טיפשה, לא רואה, אין מנהיג. אני תומך במפלגה, ואני חושב, שלא משנה מה שיקרה היום, מה שחשוב זה מה שנעשה הלאה. ומה שנעשה הלאה, אם נהיה פתוחים ודמוקרטיים כדי לקלוט אנשים וכדי לחזק את השטח של המפלגה, ושיהיה לנו מחוזות גיאוגרפיים בבאר שבע, בחיפה, בירושלים, ולא רק בתל אביב רבתי, אנחנו ננצח ונגיע לשלטון. יחד עם כל אלו, האשראי של גבאי הוא גדול מצד חברי הוועידה שהגיעו היום, חברים שכמהים למה שהוא חדש ולא יכשילו אותו, לפחות לא בהתחלה. יש לנו מנהיג שסוחף אחריו המונים. את כל האוכלוסיות, את כל הגוונים, כל הדתות, כל המגזרים, ומאחד את כולם תחת מפלגת העבודה, מה שלא היה מאז ומעולם. אני באופן אישי קיבלתי טלפונים שמעולם לא קיבלתי, של אנשים שביקשו לבוא ולהתפקד מבלי שאני אכיר אותם. ואתה צריך לזכור שעשינו מאמצים רבים עד אז וזה לא קרה. אני חושב שיש פוטנציאל פה. נקווה, מאחלים לו בהצלחה, וניתן לו את ה... איך אמר אשכול, את האשראי. הוא במפלגה דמוקרטית ותוססת כמו מפלגת העבודה, אי אפשר ועידה בלי הרמות קול. תתבייש! בשביל כיסא! בשביל שר ביטחון! תתבייש! אלופים! אלופים להרוש יושב ראש מפלגה! אלופים אתם, אלופים! היית אומר עליו לפני חודשיים! הוא אדוני, ראש הממשלה הבא! תן לו לדבר. הוא ראש הממשלה הבא, אתם יודעים רק להרוש ראשי מפלגות. תן לו לדבר, זה לא יעזור לו. רק להרוש ראשי מפלגות, זה מה שאתם יודעים לעשות. את יודעת מה? מכין המפלגה אתם הפכתם להיות בדיוק כמו יאיר לפיד. מה אתה אומר? ולמנות את האנשים בדיוק ככה. רגע. אתם צועקים כמו בליכוד. יהיה בסדר. הכל יעבור בשלום, ואנחנו רוצים מפלגה חזקה וטובה למען עם ישראל. בסוף המטרה העיקרית שמאחדת את כל באי הוועידה, לנצח את נתניהו, ואולי גם את ה-DNA של המפלגה. מנגד